ילד בן 30, יש לו חום גבוה, הוא שוכב על המיטה בטודובום. סטטיק, אתה מתדבם שירים או שאני יכול להפריע? שמעת אותי שר בן אל? כן. שמעת אותי אומר טודו בן אל? כן. והאם שמעת אותי אומר בום בן אל? כן. אז מה המסקנה? שאני שומע מדהים. ארורה הביצית שקלטה אותי כזרע. מה אתה רוצה בן אל? שנלך לקנות כפכפים לשעון קיץ, שידע שאכפת לנו. בן אל. שעון קיץ זה לא שעון שלובש בגדי קיץ. כבר עברנו על זה שנה שעברה. זה בסך הכל שעת שינה אחת פחות, ואז ממשיכים כרגיל. אני לא רוצה לישון שעה פחות, אז בוא נלך לישון שעה קודם. זה לא משנה, זה עדיין יהיה שעה פחות. אז שעה קודם. לא, זה לא יעזור, כי... אז עוד שעה קודם. בן אל, זה לא משנה כמה שעות קודם תלך לישון, תמיד תרד שעה אחת, כי בלילה השעון זז קדימה. השעון לא תמיד זז קדימה? רגע, אז אני זזתי אחורה כל הזמן הזה? מה? בוא נעזוב את הדיווח שנייה, זה מפריע. מוח של בן אל, תקשיב ישירות לי. לא לבן אל, תשמע את מה שאני אומר, מוח אל. בליל המעבר לשעון הקיץ, השעון זז שעה אחת קדימה. הבנת? פליז תגיד לי שהבנת, כי בזבזתי שעה על להסביר לך מה זה שעה, ואני ממש רוצה לנוח לפני שתרצה להבין מה זה שבוע. הבנתי. תודה לטודו גוד. בשמלה אדומה וטודו בום. נוסעים לעתיד, נוסעים לעתיד. אתה מתרגש, סטטיק? מעניין איך העתיד נראה. איך מדברים עוד שעה? האם עדיין זוכרים אותנו עוד שעה? וואי, ומי ראש הממשלה בעוד שעה? בן אל, זה לא מסע בזמן, זה זמן, רק זמן. תיקון של סטיית תקן שנועד למקסם אור יום ולצמצם צריכת חשמל. מתי כבר תבין? בעתיד, עוד שעה.